Iberia! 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 Yes! מי יוצא? מי יוצא? לירן, תיגע בכדור, לירן! מגיע! ולנור להניף את הגביע! אנחנו נמצאים פה במרתון הכדורגל של ישראל, טורניר לחברות וארגונים שכל המטרה שלו גיוס כספים לטובת פעילות חינוכית לילדי עוטף עזה. אני חושב שזה ערב מקסים, גם אירוע ספורטיבי, מהנה, אירוע חברתי, וזה דרך להביע תמיכה בצורה הטובה ביותר, ואני שמח שאני חלק מזה. כחברה ששמה לנגד עיניה את החשיבות הקהילתית והרצון לתרום לחברה, מאוד מאוד גאים להיות שותפים ולהיות חלק מהפעילות. אאוט ביד, בסדר? בתור אחד מקיבוץ מפלצים בדרום, זו תקופה לא פשוטה לאף אחד מאיתנו שם הייתה, וכדורגל זה אחלה פתרון בשביל לגרום להם לחזור לחיים, קצת שמחה. ראינו מגרשי כדורגל הרוסים, לקחו לילדים את הדבר שבעצם הכי אוהבים לעשות, וזה את האופציה לשחק כדורגל, וחלק מהמטרה שלנו זה גיוס כספים לטובת שיפוץ מגרשים, ולהחזיר להם את האופציה הזאת שיוכלו לשחק כדורגל באופן חופשי. אז בראש ובראשונה עושים החלפה עם צפים לניר בשפיץ, הם יקבלו את אנדי רם, לוחץ כמו מטורף, אחד קדימה, שניים באמצע ואחד מאחורה שעוד לא זיהיתי אותו, מי יהיה מאחורה? הנה! צד שני יוני, אנדי! מה שמאחד בעצם את כולם בנתינה, קשה מאוד, אנשים אוהבים לתת, אבל אין להם זמן וזה, אבל ברגע שזה ספורט ונהנים והאווירה היא ספורטיבית, זה חשוב. חשוב לעשות את הדברים האלה, לעלות המודעות וגם לגייס. אחלה. היוזמה מדהימה, הכל כיף, גם לתת טיפה, להרגיש שאתה נותן, ולא רק כל היום אתה מקבל ולוקח, וזה כיף גדול, זה חלק, ובנוסף אתה נהנה, אני עושה מה שנהנה, כדורגל. אני בא מספורט יחידני של טניס, יש בן אדם אחד לידי, אמנם יוני, פתאום פה אני עם איזה קבוצה, שמה עוד אני צריך גם לקבל הוראות, מניר לוין, משכנר, לחמן, כל מיני אנשים שלא רגיל לזה. שכנר, עלה לחימום, תעשה לי טובה, בלי החיוכים האלה. בלי הזכיחות הזאת, תעלה לחימום, בבקשה. קדימה. כדורגל יפה אתם רואים פה, אנחנו קבוצה שרצה, מעורבת עם אלפי מנשה מתל אביב, יש פה הרבה חבר'ה צעירים, מבוגרים. התוצאה של המשחקים היום זאת ההכנה הטקטית של לחמן. באנו מאוד מוכנים, ידענו כל שחקן באיזה רגל הוא בועט, איזה גרביים הוא לובש. 3, כתוב, אנדי, דני ושכנר. אנדי, דני ושכנר, קדימה. אני למען האמן בתור מאמן, אם הייתי עושה את האני מאמין שלי, הוא לא משחק דקה שכנר. אבל... אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אבל ראיתי את המבט של יפעת לין, שהזכירה לי את המבט של אבי לוזון, שלא הכנסתי את גיא יצחק בזמנו בדרבי. אני אומר לך את האמן, פעם ראשונה שנכנעתי לזהו, למבט הזה. קשה לו להודות שברגע שנכנסתי, קצת עשיתי סדר במשחק, גם בקטע של הקישור. אדם תוריד את הגוף! אוי. כן, זה די סימבולי שדווקא אנחנו באנו מהדרום ככה ולקחנו את הטורניר. זה סיפור מדהים, בזה שהם זכו בגביע, מדהים. הם גם הפגינו יכולת מדהימה. אני מאמין שמי שלא חווה את מה שהילדים האלה חוו, קצת קשה לו להבין את האימה ואת הפחד, אז עד כמה שאפשר הלב איתם, ואני גאה להיות חלק מספורט אחד שנוטל חלק בתרומה הגדולה הזאת. אתה גם בא ונהנה, אבל בעיקר עושה את זה למטרה מקודשת, זה הכי חשוב, למרות המאמן.